אני ירשתי את הסכמי אוסלו. ההחלטה להביא את אש"ף מתוניס ולשתול אותו בלב יהודה ושומרון ובעזה, זו החלטה שהתקבלה ובוצעה לפני שנכנסתי לתפקיד ראש הממשלה. אני חשבתי שזו טעות איומה ואני עדיין חושב כך. אבל אני לא מבין אתכם. אותך ואת חברייך העיתונאים. הרי קרוב ל-30 שנה אתם מאשימים אותי שאני הוא זה שבלמתי את הסכמי אוסלו. שאני מנעתי את המדינה הפלסטינית. וזה נכון. כי אני אמרתי, כשנבחרתי לראשות הממשלה, במהלך מערכת הבחירות, אמרתי, אני קובע את עקרון ההדדיות. ייתנו, יקבלו. לא ייתנו, לא יקבלו. ובכן, הם לא נתנו והם לא קיבלו. ואני אכן גאה על כך שמנעתי את הקמתה של מדינה פלסטינית, כי היום כולם מבינים מה הייתה יכולה להיות המדינה הפלסטינית הזאת, אחרי שראינו את המדינה הפלסטינית הקטנה בעזה, כולם מבינים מה היה קורה אילו היינו באמת מתקפלים מול הלחצים הבינלאומיים ומאפשרים מדינה כזאת, גם ביהודה ושומרון, גם בסביב ירושלים, גם בפאתי תל אביב. שלום לך. אני ברשותך אתייחס גם לשאלה הראשונה במילה אחת. את יודעת, כשהסכמי אוסלו נקבעו הייתי מח"ט במקום מוכר שקוראים לו ג'נין. ובמשך שנה וחצי לפני ההסכמים הבאתי את המצב ממאות מבוקשים בשטח לקרוב לאפס. למעשה אפס מבוקשים. יום בהיר אחד, אנחנו לא היינו כמובן בסוד העניינים, הודיעו לנו שיש הסכם שקוראים לו הסכם אוסלו, ואחרי זמן קצר נחתו במרחב החטיבה 500 שוטרים פלסטינאים חמושים, עוד 5,000 ביהודה ושומרון ועוד 7,000 בעזה. זאת אומרת, לאסוף את זה מחדש זה כבר סרט אחר. לכן כל מי שאומר בוא נקפל את זה אחורה, קודם כל שיסביר איך הוא לוקח 12,000 שוטרים חמושים שהביאו בעקבותם מצב של חוסר שליטה על הנשק, שהגיע היום לדברים שהם בלתי נסבלים. אם את שואלת דרך אגב, מה הדבר הכי משמעותי שאני ראיתי אחרי שנעדרתי מהמערכת, מציר הפיקוד שלה 12 שנה וחזרתי כשר ביטחון, הדבר הכי משמעותי שראיתי באיו"ש זה כמות הנשק. כמות הנשק. מה שהיה נעשה פעם עם אבן, נעשה עם רובה היום. את הדבר הזה התחילו הסכמי אוסלו, ולכן בבסיס שלהם, ביסוד שלהם, היו פה דברים מאוד מאוד שגויים, אני מניח לשאלה. היום שאחרי חמאס יושג רק על ידי שליטה של גורמים פלסטינים בליווי בינלאומי שיהוו חלופה שלטונית לחמאס. זה לפני הכל אינטרס ישראלי.